דוכני תפילין בכל רחבי הארץ. בוא תספר לנו קצת איפה זה קורה, איכן אתם מציבים את הדוכנים, כמה הדוכנים מדובר. נכון מאוד, כמו הרבה מהיוזמות של הידברות, בעצם התחילו מדרישה מלמטה. אנחנו ערים באמת לתופעה מאוד בריאה בחברה הישראלית, שרבים מחצינים את שמירת המצוות שלהם מי יותר ומי פחות, רואים בזה מקור לגאווה ובצדק, אממה אין להם תפילין. חלקם אולי חגיגו בר מצווה עם תפילין והכל, אבל משום מה הם הונחו איכן שהוא, חלקם קיבלו תפילין בירושה, כך שהגיעה דרישה מהאנשים, אנחנו רוצים להניח תפילין, תנו לנו, תאפשרו לנו, הכנת תפילין זה תהליך שלוקח כמה חודשים. מה, שוכחים, לא זוכרים, לא... בדיוק, או קורה שאדם יוצא לעבודתו, בדיוק, וזו אחת הבעיות, שאדם יוצא לעבודתו, הוא טרם הוא יטעין את הסוללה, והוא יצא, ומה, אני כבר אשיג תפילין מחבר, מעמית, ממישהו, ואז מגיע פתאום הזמן של השקיעה, או לאו דווקא, ואומר, וואו, מה אני עושה עכשיו, עד שאני מגיע הביתה, אני מפסיד את המצווה. הידברות נכנסה לתוך הנישה הזו, ואם נדבר בנתונים, זה לא יאומן ההיענות. כאילו, פנינו לאנשים, לבעלי משרדים, מזה רואי חשבון, עורכי דין, ועד מספרות וקיוסקים ודוכנים. יצאנו להם להציג דוכן של תפילין שיעמוד בצד, עם סידור, עם תלית, וזה לא יאומן. כלומר, מסתבר שהדרישה מצד המשרדים השונים ובעלי העסקים היא דרישה שהיא גוברת והולכת, ואין לנו אפילו אפשרות לספק די את הצורך ואת הבקשה שלהם. אתם מאיישים את העמדות האלה באנשים שבאים ומסבירים ומזכירים ועוזרים לאנשים? אגיד לך, היום ברוך השם, עם ישראל כבר מכיר, יודע פחות או יותר את הדרך, לא צריך אפילו אדם או דייל שיעמוד ויסביר. הם באים אלינו מעליהם, וחבר מביא חבר, וכולם יודעים שיש פה עמדה. הרבה אנשים יורדים מכל מיני מקומות ציבוריים, ואפילו בצבא יודעים, פה יש עמדת תפילין, כל מי שחפץ. כמה כאלה יש? נכון, היום יש לנו למעלה מ-600 עמדות כאלו בכל רחבי הארץ, ממתקנים סודיים בצהל, כמו שאמרתי, ועד אפילו קיוסקים וכיוצא בזה. ואם ניקח אפילו מספר ממוצע של 10 אנשים, 10 מניחים ביום, תכפילי את זה ב-300 יום בשנה, למעט שבתות וחגים, והמספרים הם גבוהים מאוד, אנחנו כבר מעל מיליון, ואני אומר עדיין, הצימאון הוא גדול. איך אתם מצליחים לעקוב על מי הניח, כמה הניחו, מי חזר להניח, מי הניח פעם אחת והמשיך הלאה ו... זהו, שאנחנו לא צריכים לעקוב, אנחנו לא מנהלים שום משרד חקירות, מה כל יהודי עושה, באים אלינו מבחירה, באים אלינו מאהבה. לא יאומן כמה נערים, וזה לא משנה מקועקעים, או בעלי קוקו, או אגלית, זה צמא, לא משנה. אבל יש צמא, אתם מזהים יש צמא. יש צמא, בדיוק, והדרישה היא, תנו לנו גם, אנחנו גם רוצים. בואו נדבר אפילו על הכוכבית, אפילו בעלי עסקים מרגישים שיש יותר תנועה. אנשים באים להניח תפילין, אז אחר כך הוא צריך לשתות משהו וכו'. כלומר, זה שווה לכל הצדדים, וכמו שאמרתי, המציאות היא שאנחנו לא מצליחים לענות על הביקוש הרב, וזה הכל באמת, אני חייב לומר, זה עודות לנדבת ליבם של הרבה יהודים ויהודיות טובות וטובים, שרוצים באמת לעשות הנצחה ליקיר או לרפואה. יש גם התנגדויות? כי אנחנו זוכרים בעבר את הסיפור בין חברת הכנסת מירי רגב לרון חולדאי, לגבי הצבת דוכני תפילין במרחב הציבורי, יש התנגדויות של אנחנו לא תודה, אנחנו לא רוצים, יש כאלה? אני ארשה לעצמי לומר משהו, אני חושב שההתנגדויות הללו רק עוזרים לנו בסוף. הרי מה קרה? מתי התחיל הטרנד הגדול של הנחת התפילין? כולן גם באולפן פה, אולפן 14. 14 אגב זה תפילין של יד, 14 זה י"ד. פה אני זוכר שכאשר התחילו כל מיני מעוררים על המצווה הזו, אנשים שפשוט הפריע להם שמישהו בא ומציע באלגנטיות להניח תפילין, או אנחנו שאפילו לא מציעים, יש פה דוכן, כל הרוצה יבוא ואיתו, אנחנו לא מכריחים אף אחד, וברוך השם הציבור מצביע בידיים, הייתי אומר, בידיים ובראש,